І ми типу це ціют, кака ще тіру, ще цілю макро. Якийсь на вашу шипкам, кака ще мені. אז שכולם יראו שצילום מקרו זה פשוט וכל אחד יכול. אה, דבר А я помешаю с ним. Ахшав каха. Лицелем макро. Зе бецем кальмело. Рак ма царих. Царих хадаша. Оптика за маше хашу. כן, קודם כל לעבוד באינטר זה גם נחמד, אבל אפשר גם בלי לעבוד באינטר. אז אם אתם עובדים באינטר, כן? אז קונים עדשה מקרו, כן? גם תלמדו איך מהר להחליף עדשות. כן. עכשיו, עדשה כזאת זה 105 מילימטר, מי שמבין. כן, עדשת מקרו שנותנת צילום אחד לאחד. יודעים מה זה אחד לאחד? מה זה? אז ככה יש לכל מצלמה, יש חיישן, כן, שעליו בעצם נוצרת התמונה. אז כשאתם מצלמים משהו, לא יודע מה, לא משנה, הגודל של האובייקט שאתם מצלמים, אם התמונה שלו יוצאת על החיישן אותו גודל, זה מקרו אחד לאחד. דרך אגב. ככה שאני לא אדבר סתם. של האובייקט הוא פי שתיים יותר גדול מהתמונה שנוצרת, אז זה 1:2. זה גם נחשב מקרו, אבל זה כזה, כן, חצי מקרו, close up. אז אם אנחנו עוברים על הפוך, נגיד הגודל של האובייקט הוא פי שתיים יותר קטן ממה שיוצא על החיישן, אז זה מקרו 2:1. כן? ככה אפשר להגיע עד לנגיד 10:1. זה סתם, זה קלוזאפ. זה קלוזאפ, כן? זה משהו כמו, אני יודע, 1:4. זאת אומרת, הגודל של האובייקט פי ארבע יותר גדול ממה שיצא על התמונה. זה כבר 1:1. מזהים? מה זה? אני לא מכיר את השמות, אז... וזה... תות שדה נראה לי? זה צמח, פרח גודל קטן. вот тут совершенно ты там это что первых я загам легче ты за это что за первых кен шкама что я термит кормим а дворим не рим ахерет легамы афилю זה מה שאני ראיתי עכשיו זה היה 1:1, זה לא יותר. יש לך אתר? יש לי אתר. נכון, מה זה מישהו מזהה? פסיפלורה. פסיפלורה, נכון. זה דפה.
משהו כמו 2 ל-1. זה צמני? 1 ל-2, כן, זה Exactly. זה טוקי, כן, זה טוקי. שלמה, כן. אז פה אני מדבדף ושכחתי לגמרי מה אני עושה. אז איך אפשר לקבל מקרו, נגיד, אם אין לכם את ה... שכחתי עוד משהו? אם אין לכם את כל כך הרבה כסף, ואתם לא יכולים להרשות להצליחה את ה... עדשה כזאת, או שנגיד במקרה יש לכם עדשה אחרת. נגיד המצלמות הישנות הרבה מכרו עם עדשות 50 מילימטר. מכירים כולם? 50 מילימטר זה סוף הדרך, עדשות הכי טובות. אז יש לי במקרה 50 מילימטר, איך ממנה לעשות עדשה מקרו? איך ממנה לעשות עדשה מקרו? הוצאתי הכל? משהו שכחתי. יש את מה נותן את האפשרות בכלל לצלם מקרו. אם אתם לוקחים עדשה רגילה ומרחיקים אותה ממצלמה, הפרויקציה שהיא נותנת היא יותר גדולה. אופטיקה. אז לוקחים עדשה 50 מילימטר, לוקחים משהו שמרחיק אותה ממצלמה, אבל גם לא נותן להכניס אור בין מצלמה לעדשה. זה זול יחסית לעדשה. כן, זה זול יחסית לעדשה, אבל זה אין פה כלום. זאת אומרת, זה סתם אפשר לקחת כל צינור ולחבר. אפשר לנסות בבית. אז בעצם מקבלים מערכת כזאת, וכמעט כל עדשה יכולה לתת לכם מקרו, רק בגלל שאתם מרחיקים אותה. זאת אומרת, קניתם כל סוג של מצלמה, כל סוג של עדשה, סתם לוקחים צינור, מרחיקים את העדשה, קיבלתם מקרו. עכשיו רק לא כל העדשות הן מתנהגות באותה צורה, כי יש עדשות שאז כשאתם חיברתם את זה ככה, אז כדי להתפקס צריך להתקרב, כן? ויש עדשות שהפוך, צריך להתרחק, ויש עדשות שמה שלא תעשו היא לא מתפקסת. אז פה צריך להיזהר, זאת אומרת, צריך לנסות. קודם כל לנסות, וזה, אבל יש אפשרות גם להתקרב, יש אפשרות שצריך להתרחק. אבל בכל מקרה, הסיכוי לקבל מקרו הוא גדול מאוד. אז זה דווקא פתרון די זול, כי אתם יכולים לקחת לא משנה איזה עדשה. אפילו מצאתם איפשהו, לא יודע, ברחוב מצאתם עדשה ישנה, לא עובדת, לא כלום, קיבלתם עם צינור, קיבלתם מקרו. בחינם. יש עדשות, יש לי עדשה. רק התחלתי. זה דווקא דרמטי, כן? אתה מגדל בבית נמלים. כן, יש לי נמלים, אבל את נמלים אנחנו עוד נגיע. גם, אתה... וזה, איך קוראים לסיים את צמח הזה? חויה, חויה. מכירים את הצמח? בקיצור זה 5 מילימטר גודל של... אתה תוכל לתת מחר כזה מושב, כאילו ש... אולי מחר נעשה סדנה ארוכה. בסדר. זה מצוין. זה על עיפרון, על קצה עיפרון. יושב כזה ומפחיד את כולם, כאילו הוא גדול. זה דווקא לא, זה כבר דווקא לא אחד לאחד, זאת אומרת, לזה השתמשתי בצינורות האלו, כן, כדי לקבל מקרו יותר מאחד לאחד.
כשהתחלתי לצלם מקרו, אז ילדה שלי הפסיקה לפחד מחרקים. זה ייצור של 15 סנטימטר גודל, שתחשבו. וניסיתי לצלם לו פורטרט, וילדה שלי שמפחדת מכל דבר, ככה עברה, הסתכלה, ראה שאני לא מצליח לתפוס אותו, הבזיקה אותו. הייתי מופתע לגמרי. עכשיו זה אלו שלא... זה תנחשו מה זה. רשת שיער. זה חמוציות מרסיאניות, לא? איך קוראים לנו? זה היובש, על... עובש. וואו, יפה, כן, אבל לקבל תמונה כזאת זה כבר טכניקה אחרת. יש אפשרות, יש אפשרות. זהו נגמר. אז לא הרכבתי את ה... טוב, בוא אני ארכיב את הפותח שלו. אני אעשה את זה כחוסם כמה שיותר מהר. עכשיו, בדרך אגב, זה עדשה הפוכה. מה שמעניין גם, וזה מתאים לכל דבר. זאת אומרת, יש לכם כל מצלמה פאקר, אתם יכולים לקחת עדשה, פשוט עדשה נפרדת, להפוך אותה, לשים ככה מול העדשה שלכם, ואתם מקבלים מקרו מעולה. מיקרו גם, יש לי בתמונות, אבל זהו. כן, אני אעשה מחר. צריך גם עיצוב. אבל זה עוד לא מורכב עד הסוף. מה אתה אומר? עוד לא הגענו לנמלים, אייבה. טוב, הבאה, תכף נראה אם היא מוכנה. זה מדהים, מדהים.